עוד קצת משבועיים לפתיחת שנת הלימודים, אולי. אנחנו עם הפרק השלישי והאחרון בסדרת הכתבות איים של תקווה, והערב, איך קרה שבשכונה הכי קשה באשקלון נמצא בית הספר הכי מבוקש בעיר? הכתבה של יעל אודם. מה? את צריכה לענות לי מרנם את השם שלך מרנם יעל Hola. Hola. ¿Cómo estás? Привет, спасибо, כפיר נורמלנה. לא הבנתי, רגע. אני מסתכלת רגע על שלושתכם, ונדמה לי שההורים שלכם עלו מאתיופיה, אני צודקת? כן. אתם נולדתם בארץ? כן. מה פתאום אתם מדברים רוסית? יש הרבה ילדים בכיתה שלי שמדברים רוסית, ואני רוצה גם להבין, כאילו גם לצחוק איתם וגם להיות איתם. יושבים פה תלמידים שאחד ההורים שלהם מגיעים מאתיופיה, והשני מאוקראינה, והשלישי מרוסיה, ואני צריכה שהם ירגישו פה בנוח, הכי בנוח שבעולם. בעצם העובדה שאנחנו חושפים אותם לשפות השונות, והם חוקרים על תרבויות, הם מרגישים בבית. אנחנו בעצם הבית הראשוני של חלק מהילדים פה, ואנחנו יודעים... כי מה הם מתמודדים בבית של ההורים? כי לעתים הבתים פחות קלים, פחות קלים. ביום ההורים הראשון שלה בתפקיד, אף הורה לא בא לבית הספר. סיגל לא ויתרה, יחד עם המורים שלה הם עברו בית ובביקורים האלה הם הבינו שקודם כל, עוד לפני הפדגוגיה, צריך לדאוג לצרכים הפיזיים של התלמידים. לילד אחד לקנות מיטה, לאמא אחרת לעזור עם תווי קנייה, ובעיקר להפוך את בית הספר לבית, שכל אחד מהתלמידים שגרים בשכונת המהגרים הזו באשקלון ימצא את מקומו. היא לא שכונה קלה בכלל, היא לא פשוטה, אבל שורדים. שכונה שיש בה הרבה אנשים עבריינים, סוחרי סמים. יש פה מלא אלימות, קטטות, לפעמים בשעות מאוחרות בלילה, שזה נורא קשה. 10 בלילה, לסגור את הבית, לנעול את החלונות, ממש כאילו להיות עם הילדים ולא לצאת. ועדיין ממול הבניין שלך יושב בית הספר? בית ספר אחד הנדירים שיש. באמת, זה בכל דבר הם עזרו לי, בכל דבר הכי קטן בבית. סיגל הכניסה חיים שלמים לתוך בית ספר. כדי שההורים לא יצטרכו לצאת מהשכונה ולא יאלצו לרדוף אחרי תורים בקופות החולים, הילדים מקבלים כאן הכל. מטיפול רגשי באמצעות כלבים, שיעור ניהול כעסים, טקוונדו לפריקת מתחים. וגם, יש כאן עובד סוציאלי בתוך בית הספר. היום יש לו פגישה עם מאיה. מה? סליחה, אני נזכרת על מה שעברנו. קשה. עם מה עברתם? האמא שלה הייתה משתמשת בסמים ובאלכוהול, וכל ההיריון הייתה משתמשת בזה. אמא של הנכדה שלך? אז את גם אמא שלה וגם סבתא שלה. אני 5-1. למה 5? אני במבצע. מה זה אומר? אני אמא, אני אבא, אני סבתא, אני סבא, אני הכל. ואת באה לפה הרבה? לבית הספר? למה? קודם כל אני מקבלת ייעוץ משלמה. הוא נותן לי כלים איך להתמודד עם כל מיני קשיים. טלפונים, להכניס למקלחת, כמו כל הילדים אני חושבת. בית ספר הזה הוא הופך והפך את עצמו להיות חלק מהמשפחה של הילדים. אנחנו חלק מהמשפחה שלהם. יש פה הרבה חוגים של הורים וילדים, ובזכותם הקשר שלנו איתם מתחזק מאוד. עם מי? עם ההורים. 10, 9, 8. לפעמים ההורים עובדים ואז רק אוכלים ארוחת ערב ביחד, או שבקושי גם את זה מספיקים, ואז בזכות בית הספר אפשר לקיים יותר חוגים שביחד איתם. יש חוגי זומבה, חוגי מחשבים, חוגי בישול, חוגי אומנות.
כן, גם אחר הצהריים שער בית הספר הזה, בניגוד לכל האחרים, נשאר פתוח. עד 8 בערב יגיעו לכאן הורים וילדים שיעבירו את הזמן בחוגים משותפים. יש כאן גם שבט של תנועת הצופים. את כל אלה הביאה סיגל לתוך בית הספר כדי שהמבנה לא יעמוד סתם ריק, ושהילדים לא ילכו לאיבוד. לא סתם, לבית הספר הישן בשכונה המורכבת ביותר בעיר אשקלון. יש את רשימות ההמתנה הכי ארוכות בעיר. מאיפה את באה? אני משכונת אגמים. שמה זה אומר? שזה אומר שכונה חדשה שנבנתה באשקלון, שכונה מקסימה, עם המון המון חוצניקים שהגיעו לכאן, לאשקלון. זאת אומרת שאת מגיעה מהשכונה הכי חזקה באשקלון לשכונה הכי חלשה באשקלון, רק בגלל בית ספר? נכון מאוד. נכון מאוד. ואת לא היחידה. ואני לא היחידה. יש עוד הרבה מאוד הורים כאלה, למרות שהיו לנו אפשרויות אחרות. אז באמת, אולי בית הספר הוא לא המבנה הכי חדש שיש. אני חושבת שהוא קיים כבר 30 שנה בערך. והתשתיות לא משהו, ואנחנו עובדים על זה, אבל בתוך בית הספר הזה, בתוך כל המבנה הזה, יש שם לב. יש גם סיפורים כאלו.